מה יש לכם מהחבית? תביא לי חצי. כן, חצי. שימו לב, גבירותיי ורבותיי, נסתרים אין הברמן. פה אני יכולה למזוג מהר, איזה כיף. אושר עילאי. נכנס אחות, כמו שאתם יכולים לראות. בואו נראה כמה זה בדיוק וכמה אנחנו מפסידים. 110. אוקיי. תביא לי חצי טובור. נשאר לי לא מעט. בואו נראה כמה זה בדיוק במיליליטרים. וואו, וואו, לא נעים, לא נעים חבר'ה, אבל הפסדנו 150 מיליליטר. ארגז, לא נעים, אבל פישלתם. דופקים אתכם! קפה נורה, בואו נראה מה אתם שווים. וואו, נשאר קצת, בואו נראה כמה נשאר. כמה הפסדנו? 70 מיליליטר, לא מעט. בואו נראה מה קורה בנייט שיפט. ורק אני אזכיר לכם שהברמן אמר שזה 400. עוקצים אותנו, חבר'ה! תביא לי חצי ויינשטפן. גבירותיי ורבותיי, עקצו אותנו לפחות לדעתי ב-100. בואו נראה אם צדקתי. הימורים, חבר'ה, הימורים. בואו נראה אם צדקתי. יש לנו פה 100? יש את ה-100? עקצתם, פלורנטין. אוקיי, הברמן אמר שאמור להיות פה 420, אבל יש פה למעשה 375. עקצו מאיתנו 45 מיליליטר, זה לא מעט בכלל. לא יודעת מה להגיד לכם, אני התבאסתי. פייר, התבאסתי, מה? התבאסתי.